איך אני אגיד את זה? אתה נתת דוגמה, אין מה לפחד. אני פחדתי פחד מוות מהכל. מה זה רעדתי מפחד? כל הזמן פחדתי. ואחר כך, הסוף היה שישבנו במשואות יצחק ואמרת לנו להכין בקבוקי מולוטוב. אני בחיים אני לא אשכח, ואני ככה, אני מפחדת, ואתה אומר לי, למה את רועדת? למה את רועדת? אני אומרת, אני מפחדת. אני לא אשכח את זה. ואתה אמרת, לא, אל תעשי ככה, כי הבקבוקי מולוטוב, ואני יודעת מה התפוצצו, השד יודע מה. ואני עוד יותר רועדת מבקבוקי מולוטוב. ואף פעם בחיים לא הכנתי בקבוקי מולוטוב. זה היה הסוף, זה היה... כי זה היה כבר הסוף, די. זה היה הסוף.